80 שנה ליורצייט של יוסלב. מתי הדבר הזה התחיל שכולם מתכנסים ביחד מגיעים ליורצייט? הראשון זה היה החזן דוד קלצקי. הוא היה אז בחור בישיבה של רחמס קריפקיה. ואצלהם בבית, הפלטו, פלטיפונים, זה היה שר כל היום יוסלב. יום אחד הוא מסתכל, הוא רואה יורצייט של יוסלב, מה עושים? הלך? לקח 10 חבר'ה, באו לפה, יפסו איפה זה. לפני כמה שנים זה היה? זה יש כבר 25 שנה. זאת אומרת, אנחנו היום ב-80 שנה ליוסלה, זאת אומרת, לפני 55 שנה. אבל זה לא סתם. יום, אז הוא נעתי מתנבנה, נתשכן. הבן אדם הזה יתומית, הביא פה 10 בחורים איתו, ואחד היה יתום שיגיד קדיש. בלילה הוא יושן, מה הוא חלם? שהוא נכנס לבית כנסת של טביאל הרבה ברחוב המרכלים, ושם בית כנסת הוא נכנס לשם, הוא רואה את יוסלה עומד עם הטלית ומביאים לו ילד, כאילו שעושים ברית, מביאים ילד, ויוסלה התחיל לשיר ברוך הבא, יש איזה שיר, צריכים לשאול את דובי קלצקי, יש שיר ברוך הבא, 10 פעמים יוסלה שיר ברוך הבא, רגע, יוסלה בא משמיים להגיד לי תודה, 10 פעמים אמר ברוך הבא, הבאתי 10 חבר'ה לקבע שלו. 55 שנים אף אחד לא הגיע. מי הסתכל? משפחה באמריקה, אין פה שום דבר. 10 פעמים ברוך הבא, שיר מאוד יפה, אצל חלצקין יודעים את זה, אני חלש ב... ככה לאט לאט, אחרי זה הגיע החזן יעקב רוזנפלד, לפני איזה 10-12 שנה, והוא... עד כדי כך שכשנהיה 75 שנה ליוסלה רוזנפלד, לפני 5 שנים, עיריית ירושלים משום מה עשו פה ברחבה משהו של איזה הפקה של איזה 400-500 מקומות, ישבו וחזנים שרו עד 10 בלילה עם תזמורות, עם ממש כבוד גדול. לא יודע, היום העירייה לא כל כך מבינה בזה. אז אצל אופולנסקי עשו פה 75 שנה ליוסלה רוזנפלד, שזה היה אירוע מאוד גדול. תמיד אומרים לי שאתה אחד מה... אני רק אומר את היש ובסייסב, את הטילים, את המשניית, אומר כמה מילים. צנוע. זה הכל. ודאי שהיום כשיוסף ינקביצחוק רוזנפלד לא נמצא, אז בניומין מילר, רוזנפלד, אז בניומין מילר ארגן את זה היום. לא משנה, יוסלה רוזנפלד נשאר של כל העם. הוא לא שייך לאיזה מישהו. אז אחרי 80 שנה לא שוכחים את יוסלה. אף אחד לא שוכח. הוא חי, הוא חי. הוא אומר על עצמו קיין מונרכט. טוב, לשנה הבאה בירושלים. שנה הבאה הוא בבית המקדש כבר ישיר. הוא עצמו.